שמואל יעקובוביץ', בבקשה. טוב, כיוון שהזמן לוחץ, אני הולך ישר לדברים שהכנתי. הנושא שלפנינו נוגע בכל עוז בעצם סלע הקיום שלנו. לא שלנו הציבור החרדי בלבד, אלא שלנו עם ישראל כולו. יש פה כמובן רבדים סוציולוגיים, כלכליים, פוליטיים, שמרבים לעסוק בהם, אבל בשורשו הנושא הוא אידיאולוגי באופן מובהק. כזה שפשע ואיוולת מסוכנים עושה בית המשפט כשהוא מתערב בו, הוא מנסה לחייב בו קביעת סדרים בכוח. שמענו שצריך לעקוף עלינו לפי רצון ההגמון, שדואג כמובן לטובתנו. ההיבט הזה, האידיאולוגי, לצערי, לא נידון כלל בסיכום שלכם ובמצגת שלכם. וכשתבינו את הנקודה הזו, תבינו גם למה שלא כקודמי, אצלי שם המושב השתלבות חרדים בחברה הישראלית דווקא מעורר פחד אלוקים. 10 דקות הן מעט מאוד זמן לדבר בנושא זה, גם בצלילות וגם בפתוס, גם על היסטוריה וגם על ההווה, גם בימין מקרבת בחום אמיתי כלפי כל יהודי, וכן גם כלפי המדינה היהודית באשר היא מחויבת להגנת הקיום היהודי, וגם בשמאל מרחקת כלפי הניסיון האדיר לשנות באופן יסודי את ההגדרה העצמית של העם הזה להיות עם ככל העמים. מה שדרך אגב הביא את רוב הדור הצעיר של הישראלים למצב ממש מפחיד של תלישות, ריקנות ותסכול קשים ביותר. גם על השלילה החד משמעית שמשותפת לכל ההנהגה החרדית כולה כלפי הניסיון העכשווי הפטרנליסטי והשתלטנית לבלוע גם אותנו תוך מה שנקרא החברה הישראלית, וגם על הצעה אישית משלי כיצד בכל אופן ניתן לקומם הסדר של שלום בית שוויוני באמת והגיוני באמת במדינת ישראל במצב השסוע שאנו נמצאים בו. ובכן, קצת היסטוריה לשם פרספקטיבה. יאיר לפיד ציין מאוד נכונה בתחילת נאומו המפורסם בקמפוס החרדי בקריית אונו, מספר חודשים לפני שקפץ לפוליטיקה, כי מזה כ100 שנים ויותר מתנהל קונפליקט גדול בעם ישראל על עצם זהותו, וזאת בעיקר בארץ ישראל. וכך הוא צדק מאוד. אמת היא שמאבק האיתנים בין האידיאולוגיה הנאמנה לאמונות היסוד של תורת ישראל ולמצוותיה על פי ההלכה המסורה מדור לדור, לבין האידיאולוגיה החילונית, האירופאית, המרדנית, שיובאה אל תוך עמנו, ושבעיקר עליה הוקמה המדינה, הוא הרקע והוא הקונטקסט להתגוששות הקשה בינינו. והתגוששות מסוכנת זו מחריפה והולכת לאחר ששתי המחנות במקביל קמו לתחייה והתבססו בדרכים מופלאות ביותר לאחר השואה. וככל שהמאזן בין שומרי האמונים לבין האליטות החילוניות הולך ומשתנה לטובת הראשונים. למען העצמת אחיזתם על העם היושב בציון, וכדי
אולי להכריע סוף סוף את המאבק. הדוגלים באידיאולוגיה החילונית מנסים עכשיו בדרכים כוחניות, ואני אשתמש בביטוי שלכם, לשלב את החרדים בחברה הישראלית. כאילו שהחברה החילונית היא ההגמוניה הנורמטיבית בעם ישראל, והיא תעשה איתנו טובה ותדאג לנו. אבל לנו יש זיכרון ארוך ארוך, ואנחנו יודעים שבאספקלריית הנצח ההגמוניה הנורמטיבית של עם הנצח היא דווקא זו של שומרי האמונים, והיא היודעת שהעדיפות הראשונה והעליונה בעשייה למען הקיום היהודי בהווה ולדורות העולם כמו בעבר, עוד לפני העשייה לביטחון ולסגסוג של מדינה יהודית. זו העשייה לקיום ולסגסוג התורה בישראל. בוודאי שאנחנו הציבור החרדי לא נבגוד איפה בתפקיד העל היסטורי שלנו, שהוא קיום התורה בישראל. אליו אנו מסורים בכל לבבנו ובכל נפשנו ובכל מעודנו. ומעטה להצעה שלי, ולמען הקיצור אראה מתוך מצגת יותר ארוכה ארבעה שקפים בלבד. אקדים רק שההצעה הזו בנויה על הערכת מצב, שלפיה כבר אין כוח בידינו להעמיד את הדת על תילה בכוחה של המדינה. לא הדת הדתית על אלה שלא רוצים, וגם לא הדת החילונית על אלה שלא רוצים. אולי מעכשיו צריך מאבק האיתנים האידיאולוגי להתנהל בדרכים אזרחיות בלבד, ולא בדרכים פוליטיות, חקיקתיות ומשפטיות, שהן כוחניות בעצם טבען. הפתרון שאני מציע, לא משנה, הוא הסדר שלום בית בעם היהודי. אמרנו בסימן האמת והשלום, אהבו, במובן שאת השלום אפשר להשיג רק אם נכיר קודם כל את כל האמת של הקונפליקט. עכשיו, אני מציע, ראשיתו של המהפך המוצע, אפשר לחזור אחד? דוקטרינת דו הקיום בעם היהודי. אפשר לחזור לזה? תודה. ראשיתו של המהפך המוצע היא בכינון דוקטרינה חוקתית חדשה במדינת ישראל, שתיקרא דוקטרינת דו הקיום בעם היהודי. ויסודותיה שלושה. הראשונה, הכרה בעובדת קיומן של שתי אוכלוסיות רחבות מאוד בעם היהודי, זו הכפופה הכרתית מעל הכל לתורה, וזו הכפופה מעל הכל לליברליזם הפלורליסטי. שנית, הכרה ברצון שתי האוכלוסיות לקיים ביניהן אחדות בסיסית כבני עם אחד, למרות הניגוד האידיאולוגי הקשה שביניהן. ושלישית, מוסכמה הדדית בין שתי האוכלוסיות, שאמונות ודעות ואורחות חיים שוב לא יהיו עניין להשלטה על כלל העם בכוחה של המדינה. השקף הבא, בבקשה. מכאן נגזר שצריך שתי קהילות, אבל שתי קהילות במעמד שווה. ואלה קווים כלליים, אני לא אכנס לכל הפרטים. תקומנה שתי קהילות יהודיות רחבות במדינת ישראל, תורנית ופלורליסטית. ובסוגריים, תיתכנה גם קהילת מוסלמית, נוצרית ועוד, לפי הבדלי זהויות יסוד.
כל קהילה תקבל לידיה הסמכות והאחריות לנהל על פי דרכה ובאופן עצמאי לגמרי, כפוף לחוק הבינלאומי, את מכלול הנושאים, לא ניכנס לפרטים, הנושאים הקהילתיים. ויהיה גוף בורר שוויוני שתטפל במחלוקות. השקף הבא והאחרון, יש שקף אחר על הרציונל התורני, אני קורא רק את הרציונל הליברלי. ההצעה מורידה את נושא הכפייה הדתית, ובמיוחד את הפחד העתידי ממנה, כאשר המספרים של הדתיים עלולים להתעצם מסדר היום במדינת ישראל. ההצעה מנטרלת טענות מוסריות וסוציולוגיות קשות נגד השתלטות אידיאולוגית פטרנליסטית על אוכלוסייה מאמינה רחבה, מה שהדתיים קוראים רדיפת הדת במדינת ישראל. ההצעה מטילה ברורות על האוכלוסייה התורנית לפרנס את עצמה ולקיים את לומדי התורה בכוחות עצמה, ומעמידה אותה בעמדת שותפות ונשיאה בעול כקהילה מאורגנת, גם במערכות המדינה על פי דרכה. הישראלים הדוגלים בפלורליזם יקבלו לידם אחריות עצמית לקיום יהדותם, ויתמודדו פה על פי דרכם בלי התערבות חרדית פוליטית כוחנית, וכפי שנהוג בתפוצות. גם יהודי התפוצות הלא אורתודוקסים יוכלו להיפטר מהשלכות המונופול האורתודוקסי בארץ עליהם. ונקודה אחרונה, הרחקת ענייני הדת מהפוליטיקה הארצית, אולי תיקרא פדרלית, תפתח גם את האפשרות של הפריית הקשר למסורת היהודית הניסית בידי האורתודוקסים כרצונם של רבים מאוד באוכלוסייה הכללית, ללא הפחד מכפייה או השתלטות מערכתית. תודה רבה.